קשה להפריז בחשיבותה של האנציקלופדיה המקוונת ויקיפדיה. מעטות מילות החיפוש שתחפשו בגוגל שלא יובילו אתכם למפעל העצום והוולונטרי הזה ברשת, ולאחרונה נשמעות טענות ולפיהן יש מחסור בערכים נשיים, ועמותה ישראלית באה לתקן את העוול הזה. ואנחנו עם מיכל לסטר, מנכ"לית עמותת ויקימדיה, העומדת מאחורי המיזם הזה. מיכל, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. אז יש לנו פערים ועניינים שצריך לתקן בהקשר של נשים גם ברשת? לא רק ברשת. אנחנו בעצם, הרשת היא לו שיקוף של העולם שאנחנו חיים בו. ומאחר וגם במקומות אחרים יש לנו פערים, גם ברשת יש לנו פערים. קהילת ויקיפדיה עושה הרבה מאוד כדי לשנות את זה, ואנחנו כעמותה שתומכת בתוכן חופשי ומידע פתוח וויקיפדיה עושה יחד איתם בשיתוף פעולה עם המתנדבות והמתנדבים שכותבים עוד פעולות שונות כדי לשנות את המצב. אז איך נראה הפער המגדרי הזה מזווית המבט שלכם? מזווית המבט שלנו יש לה שני הפערים, אנחנו רואים אותם בשני דרכים. אחד זה מספר הערכים על הנשים, על נשים עצמם, ודבר שני זה מספר הכותבות. ובשני הדברים האלה, גם הקהילה וגם אנחנו כעמותה עובדים ביחד כדי לנסות לשנות את הנושא. דברי איתנו במספרים פחות או יותר, אני מהראש. שום בעיה עם מספר, במקרה יש עמדי. כן. יש לנו ככה, אנחנו מדברים בעברית, אנחנו מדברים בערך על פחות כ-19-20% מהעורכים הקבועים הן עורכות. המצב הרבה יותר טוב. בגרמנית אנחנו מדברים בויקיפדיה גרמנית על 8% עורכות בלבד, בויקיפדיה אנחנו מדברים על כ-11. זה כותבות הערכים. כותבות הערכים. ולגבי מספר הערכים על נשים ועל אישים, זה קצת יותר לנו מורכב לראות. אנחנו עדיין, יש לנו פחות ערכים על נשים ועל גברים. פה המספר הוא פחות חד משמעי וברור מאשר מספר הכותבים, שאנחנו יכולים יותר לעקוב אחרי זה ולראות את זה, וזה דבר שידוע. אבל בסך הכל, הפעילות שנעשית בעניין היא נורא מגוונת, והיא מייצרת תכנים מאוד מאוד יפים. קודם כל יש לנו מיזם שמריצה מתנדבת שקוראים לה ציפי ערן, שקוראים לזה ויקי נשים. הן לומדות לערוך, הן עורכות ביחד, הן תומכות בקהילה ומנסות לשנות את ויקיפדיה בפנים ביחד עם ויקיפדים, וזה קיים. אנחנו עובדים עם תלמידי בית ספר, אנחנו עובדים באוניברסיטאות, אנחנו עובדים עם תלמידים מחוננים, ושם באמת חלק מהערכים שהתלמידים האלה כותבים, והסטודנטים בעזרת המתנדבים עוסקים בנשים, וכך אנחנו מנסים לייצר עוד ועוד ערכים. בעצם מי שכותב ערכים היום בויקיפדיה הם מתנדבים, ואז אם יש לי תחום שפחות יש לי, אין לי הרבה מתנדבים שמתעניינים פה, פה המקום שלנו, התמיכה שלנו, אנחנו יוצרים קשר עם האקדמיה, דוקטור שרונה לוי באוניברסיטת חיפה, יש לנו בתוכנית המחוננים באלפא באוניברסיטת תל אביב, אנחנו עובדים איתם, אומרים להם, בואו נעבוד ביחד, נייצר תכנים. אבל העובדה שהכל בעצם מבוסס על התנדבות ועל הרבה רצון טוב של אנשים, מאפשרת לכם להציב איזה שהם יעדים, נאמר עוד שנה, שנתיים, אנחנו רוצים לראות שיפור ב-X ערכים על נשים, ולראות יותר נשים שכותבות. איך עושים את זה? קודם כל, יש פה יעד שאנחנו מסתכלים עליו ומנסים לשנות אותו, ומנסים כל הזמן לדחוף פנימה ולעניין עוד ועוד קבוצות ועוד ועוד אנשים. יש לנו תחרות כתיבת ערכים על נשים עם פרסים, שמתחילה תמיד ב-8 למרץ ביום האישה. אנחנו ברגע שזה מטרה של ארגון, אז הוא מחפש עוד ועוד דרכים לקדם את זה. בסך הכל אנחנו מדברים היום על כמה מאות ערכים שמצטרפים כל שנה בנושא נשים. בין 10,000 ל-12,000 ערכים מצטרפים כל שנה לויקיפדיה בעברית. אנחנו מעודדים את הכתיבה על נשים בנושאים אחרים, גם בנושאים אחרים חסרים, ובסך הכל זה מתקדם. אנחנו אופטימיים, אנחנו רוצים. שיח חברתי או שיח תקשורתי בענייני נשים, נניח בסוגיית שירות נשים בצבא לצורך העניין, שהיא מאוד חמה בימים האלה, חמה ומדוברת, נגדיר את זה כך, זה משהו שעוזר? זה משהו שהוא מעודד יותר חיזוק של הדברים האלה? לא תמיד. אני חושבת שאחד מהדברים שמעודד את הנושא הזה, זה באמת להסתכל על איזה דמויות היינו רוצים שיהיו כתוב עליהם, כדי שיהיו דמויות להשראה. היינו רוצים שיהיו עוד דמויות של מדעניות, היינו רוצים שיהיו דמויות של מפתח מלשות צבא, זה יותר יעזור לזה. פחות הדיון הציבורי הזה, אני חושבת, הוא לא קשור באופן ישיר, לא יכול לשים אצבע שזה הולך, אתה יודע, אחד לשני, בצורה קרובה. אני מודה לך מאוד, ושיהיה בהצלחה. תודה רבה. לכן, תודה. תודה רבה.